אז מה, איך בצבא? יהיה לי קשה נראה לך? בצהל? כיף, כיף, כיף. וואי, כמה שאני אוהב את צהל. כאילו, פאק. מה, צהל? מת על צהל. אם הייתה לי אפשרות, הייתי עושה את זה עוד פעם מחדש. צהל? תצילי את עצמך. עכשיו, יש לך עוד זמן. הצירה. התורה, אל תרסי את זה. צהל? וואו, צהל. פאקינג צהל. צהל. אני חתמתי קבע. אני קליפה, ריק מבפנים, חסר נשמה. מה משמעות הקיום שלנו? אנחנו סך הכל בובות בידיים של הממסד. רובוטים חסרי תכלית. אין, בצבא את לומדת כל מה שצריך בחיים. מה את רוצה לעשות? איפה תחיי? מה תאכלי לארוחת בוקר במשך 20 השנים הבאות? מי הרג את ג'ון קנדי? את הקוד של הכספת? המפתחות של הצוללת הצהובה? אין, הכל!